בסרטון שלפנינו נדגים את הפרוטוקול לאוגמנטציה הוריזונטלית בשימוש תחליף העצם הצמנטי של אוגמה. עקבו אחרי השלבים הבאים, מהכנת אתר ההשתלה ועד לסגירה. הכנת אתר ההשתלה. ראשית צריך לעצב את המתלה. חתך מעיד קרסטלי, אינטרסולקולרי ואז חתך ורטיקלי שלא אמור לעבור ביותר מ3 מילימטרים מעבר לרקמה הצמודה. מרימים את המתלה על ידי הכנסה של אלבטור פריוסטלי כ3 מילימטרים מכל הצדדים מעבר לרקמה הניידת. כאשר הנגע גדול מ3 מילימטרים, מתקדמים כפי שנדרש אך לא יותר מכך. ממשיכים בזווית של 45 מעלות, 3 מילימטרים מעבר לרקמה הצמודה. כעת, אוחזים בצד המזיאלי של המתלה ומותחים. מותחים את האזור האמצעי של המתלה. ואת האזור הדיסטלי של המתלה. הרמת מתלה של 3 מילימטרים מעבר לרקמה הצמודה מאפשרת מתיחה של כ6 מילימטרים עקב האלסטיות של המוקוסה. אחרי הרמת המתלה נתחיל דקורטיקציה של האזור. אנו מחורים עם מקדח עגול בזווית של 45 מעלות. המקדח צריך להיות גדול עם עובי של כ3 מילימטרים. כשמבצעים דקורטיקציה צריך לחדור אל הקורטקס כדי להגיע לחלק הספונג'י של העצם. כעת כשהאתר מוכן, אנחנו יכולים להפעיל את המזרק של בונד אפתית. הפעלת הצמנט. יש להניח את בוכנת המזרק בכף היד, האצבע מעל הפקק ולקדם את בוכנת המזרק לאט. כפי שניתן לראות, הנוזל מתערבב עם החומר. ממשיכים לקדם באיטיות את הבוכנה עד שמגיעים לקו. עכשיו אנו מוכנים לשלב השתלת העצם. השתלת העצם. מזיזים את הפקק בתנועת סיבוב ומשיכה. מתקדמים אל אתר ההשתלה על ידי הנחת המזרק בזווית של 45 מעלות כדי שלא לחסום את יכולת היציאה של החומר. מתחילים להזריק את הצמנט אל אתר ההשתלה. לוקחים פד גז סטרילי יבש לא מקופל ומהדקים בחוזקה מכל הכיוונים. מהצד האוקלוסלי והבוקלי. חשוב שהחומר יהיה מהודק היטב מכל הכיוונים. כעת משתמשים באלבטור פריוסטלי, מעל פד הגזה, ומהדקים את החומר 3 שניות נוספות. מורידים את הפד. אתר ההשתלה מוכן לתפירה ולסגירה. תפירה. תופרים את המתלה לפי הסדר הבא. ראשית מותחים את הפינה המזיאלית ומעגנים אותה עם תפר. עוברים לתפור את הפינה הדיסטלית. תופרים את האמצע. תופרים בין לבין ולבסוף תופרים את החתך ורטיקלי. נדגים את סדר התפירה. מתחילים בפינה המזיאלית עם תפרים פשוטים.
עוברים לפינה הדיסטלית. אם החומר נשבר במהלך התפירה, יש לקחת פת גזה יבש, ללחוץ למשך שנייה ולהמשיך בתפירה. תופרים עכשיו את האמצע. אין חובה בסגירה הרמטית, אך כן חשוב להשתמש במדבקה של אוגמה שילד במקרים שבהם הנגע גדול מ3 מילימטרים. המתלה חייב להיות במתח ויש לוודא שהרקמה הרכה תהיה במגע ישיר עם תחליף העצם הצמנטי. בצורה הזאת הרקמה הרכה תגדל מעל החומר החשוף. מאחר שהמתלה מורם באופן מינימלי, השרירים אינם מעורבים בתפירה, ולכן ניתן להשתמש בתפרים פשוטים, והאזור לא ייפתח. תופרים עכשיו בין לבין. ולבסוף, תופרים את החתך הרטיקלי בתפירה פשוטה או מתמשכת. כאשר המתלה תפור, ניתן להגן על החומר החשוף באמצעות אוגמה שילד. סגירה. המדבקה של אוגמה שילד נועדה כדי להגן על תחליף העצם הצמנטי ולאפשר לרקמה רכה לצמוח מעל החומר. ראשית, משתמשים בפת גז הלך כדי להרטיב קלות את החניכיים, מה שיאפשר למדבקה של אוגמה שילד להידבק בקלות. המדבקה של אוגמה שילד מגיעה עם שכבת מטה צמודה לשכבה שקופה. כאשר מניחים את אוגמה שילד יש לוודא שהיא מכסה את אתר ההשתלה והיא דבוקה היטב לחניכיים. נוריד את אוגמה שילד מהשכבה השקופה ונמקם אותה מעל הרקמה הרכה. המדבקה של אוגמה שילד נדבקת לרקמה הרכה באופן מיידי,
אך יש צורך לעגן אותה באמצעות תפרים כדי שתישאר לתקופה של 12 עד 14 יום, ותאפשר לרקמה הרכה לגדול מעל החומר החשוף. ללא תפירה, אוגמה שירד עלולה ליפול כעבור מספר שעות. נשתמש בתפרים שאינם נספגים או כאלה שבעלי ספיגה איטית ונמנע מתפרים הנספגים מהר כדוגמת קרומט גאט. הנה סדר התפירה, מתחילים מהאזור הבוקלי, מהמזיעל ועד לדיסטל, ואז עוברים לאזור הפלטינלי, מהמזיעל ועד לדיסטל. ממשיכים את תפרי הצלב באותו הסדר. נדגים כעת את סדר התפירה. נתחיל בצד הבוקלי, מהמזיעל ועד לדיסטל. נעבור לצד הפלטינלי, מהמזיעל ועד לדיסטל. ניתן לתפור דרך המדבקה של אוגמה שירד בצדדיה, אך אין לתפור מעל החומר החשוף במרכז המדבקה, דבר שעלול לגרום לו להיקרע. נבצע את קשר את התפירה הראשון. ולא נחתוך את הקצה של התפר. נמשיך מהצד הבוקלי מהמזיעל ועד לדיסטל. ואז באזור הפלטינלי מהמזיעל ועד לדיסטל. נמשיך לתפור בצד הבוקלי, מהמזיעל ועד לדיסטל. אחרי שנגיע לסוף, נתחיל מהאזור הפלטינלי ונחזור, הפעם מהדיסטל ועד למזיעל. ואז שוב מהאזור הבוקלי, מהדיסטל ועד למזיעל. כעת מהאזור הפלטינלי, מהדיסטל ועד למזיעל. ושוב מהאזור הבוקלי, מהדיסטל למזיעל. נייצר קשר כאן. אין להשתמש בתפרים שנספגים מהר. כמו כן, אין לייעץ למטופל להשתמש במי מלח לשטיפת פה. לסיכום, הנה הנקודות המרכזיות לפרוטוקול הכירורגי של אוגמנטציה הוריזונטלית. אתר ההשתלה. מרימים מתלה בחתך אחד ורטיקלי שלא עובר ב3 מילימטרים את הרקמה הניידת. הרמת המתלה נועדה רק כדי לחשוף את אתר ההשתלה. אין לתמרן את מתלה החניכיים לקבלת מתלה חניכיים רפואי, אין לבצע חתכי שחרור פריוסטליים. המתלה חייב להיות במתח. כשמבצעים דקורטיקציה צריך לחדור אל הקורטקס כדי להגיע לחלק הספונג'י של העצם. הפעלת הצמנט. יש לדחוף את הבוכנה באיטיות עד שמגיעים לקו. השתלת העצם. נזריק את תחליף העצם הצמנטי לאתר ההשתלה, נמלא מעט יותר מהנדרש. יש להדק את החומר עם פד גזה סטרילי יבש לא מקופל למשך 3 שניות ולהוסיף הידוק עם אלבטור פריוסטלי מעל פד הגזה. תפירת וסגירה. נתפור את המתלה בסדר הבא, מזיער, טסטו, אמצע,
בין לבין ולבסוף את החתך הרטיקלי, יש למקם את המדבקה של אוגמה שילד ולעגן אותה באמצעות תפרי צלב כפי הנדרש. אין להשתמש בתפרים שנספגים מהר. כמו כן, אין לייעץ למטופל להשתמש במי מלח לשטיפת הפה. אתם יכולים לשלוח אלינו כל שאלה קלינית לכתוב את המייל, ואנו מבטיחים לשוב אליכם בהקדם. תודה שצפיתם.